מה קורה מלכה? מה איתך מלך? ברוכים הבאים לקולינריום, חוויה קולינרית באווירה מקראית שטרם חוויתם. בעיר העתיקה, עמות ספורות מהכותל מול נוף עוצר נשימה של הר הבית. הקולינריום מציע ארוחות שף בסגנון מקראי מלכותי, כמו שסעדו אבותינו בימי קדם. אצלנו הפסוקים הופכים למנות גורמה, נהנים מקורבן הפסח ומגוון בשרים שנהגו לאכול הכהנים, מקנחים עם צפיחית בדבש ומיטב פירות שבעת המינים ושותים יין כיד המלך. אם אתם חוגגים אירוע חברה או בר מצווה, אם אתם בטיול קבוצתי בעיר העתיקה או כל סיבה למסיבה, תמצאו אצלנו מקום לשמוח ולזבוח. אתם מוזמנים להיכנס בשערנו ולחזור לתקופת המקרא, באירוע יוצא דופן עם אווירה, תלבושות וטעמים שיקחו אתכם אל העבר לחוויה שלא תשכחו. כנסו לאתר כדי להתרשם מהחוויה וצרו קשר לפרטים נוספים.